וכך כל יהודי קיבל חתיכת נייר שאנחנו צריכים להתייצב במקום שפעם היו עושים תהלוכות בפראג. שם כל יהודי צריך להתייצב ושישלחו אותנו לטרזיינשטט. ופה התייצבנו. אני במקום הזה הייתי הכי קטנה, אני עכשיו הייתי בת 11, והיה אוגוסט חם מאוד, 42, אוגוסט חם מאוד, ואנחנו היינו צריכים לעמוד 4 שעות בשמש הלוהטת בעמידת במסדר. ואני יום אחד לא יכולתי כבר לסבול את השמש הלוהטת על הראש שלי. נפלתי והתעלפתי והתעוררתי עם הקנה של רובה של איש אס על הבטן שלי, והוא לוחץ אותי וצועק עליי, את רוצה פה להיות מפונקת? ואני קופצת, אני מתעוררת. לא, אני אומרת, אני לא רוצה להיות מפונקת. אז תקומי ותלמדי לעמוד כמו שכל המבוגרים עומדים. אני אומרת, אני אלמד. ולמדתי באמת לעמוד כל יום 4 שעות בשמש הלוהטת, רבותיי. ושם היינו שבוע ימים. אחרי שבוע לוקחים אותנו בפראג לתחנת רכבת. מכניסים אותנו לקרונות של פרות, בלי כיסא, בעמידה, 100 איש בקרון, ומתחילים לנסוע. סוגרים אותנו מבחוץ עם סגר, שעד היום אני שומעת את הצליל של הסגר באוזניים שלי. ואני הפסקתי לנשום, כי אני לא רואה את ההורים שלי. איך אני אחיה אם אין לי הורים? אבל ראיתי בסוף, זיהיתי את אבא שהוא היה איש גבוה, ראיתי אותו והתחלתי לנשום, וגם את אמא וגם את רות ראיתי, ויכולתי שוב לנשום, וכך נסענו המון זמן לגטו טרזיינשטט. ושם הגענו, רבותיי, הרכבת, הקרון נפתחה הדלת, לקחו את הגברים לצד השני, צד אחד, ואת הגברות לצד השני, ואותנו, הילדים, רות, אני, ועוד ילדים אחרים, תשבי יחד. לקחו אותנו לבית ילדים. בית ילדים בגרמנית קינדהיים, ואני הייתי פה אומללה. כי חשבתי שאין לי כבר הורים. עשיתי לי תוכנית תכף מההתחלה, לברוח משם ולחפש אחרי אמא שלי. היו הבגדים מהבית, לכל אחד היו קישוטים שמרשים בגטו, רבותיי יקרים. היינו בני אדם, ולא הרביצו לנו. ועכשיו, שמכניסים אותנו בקרונות האלה, התחילו השפלות, שזה קשה לתאר. איש אס שם לנו באמצע הקרון, תסלחו לי, בלי משפיל לצרכים, לגברים, נשים ולילדים, והוא צורח עלינו. הוא אומר, אוי ואבוי לכם יהודים מסריחים אם אתם תלכלכו לנו את הקרון הזה. ואנחנו עומדים ומסתכלים אחד לשני, אנחנו כולנו נכנסנו למצב של הלם, כי לא היינו בכלל רגילים לטון כזה. אף אחד לא צעק עלינו בגטו, אף אחד. והוא צועק, ולפני שהוא יוצא מהקרון, עוד פעם הוא אומר לנו, אפילו כתם אחת שאני לא אראה פה בקרון שלכם. עם המילים האלה הוא יצא, סגר אותנו שוב עם הסגר המפורסם הזה, שאני עד היום שומעת את הפרוטון שלה, את הצליל של הסגר. ואנחנו התחלנו לנסוע, רבותיי, המון זמן. כמובן שאף אחד לא השתמש בדלי הזה,
כי היינו עוד בני אדם, אבל אחרי שעות הטבע קורא, אבל לא השתמשנו בדלי. אנשים התחילו להתעלף, אחד נפל על השני והתעלפו. וזה היה תמונה נוראה. אני הייתי גם פה בקרון הזה הכי קטנה, וראיתי את זה איך שאנשים מתעלפים. ושהרכבת כבר מגיעה קרוב לגהנום, הרכבת מאיתה, ואבא שלי מוציא את האף דרך פתח יחיד שהיה בקרון, ושואל מישהו שהיה בחוץ, עובד בפסי רכבת, אומר לו, תסלח לי אדוני, הולכים מפה טרנספורטים גם ממקום אחר. אז הוא אמר, הוא היה פולני, עובד בפסי רכבת. הוא אומר, כל יום הולכים מפה טרנספורטים לכיוון הזה, עם האצבע כלפי השמיים, רבותיי. ואבא כבר הבין שהגענו לאושוויץ, ושזאת הערובה, איפה ששורפים יהודים, הוא כבר ידע על זה. אני לא ידעתי. לי לא אמרו את המילים המפחידות. וככה אני הייתי צריכה לראות את אבא, מסתובב לכל הנוכחים בקרון, והוא אומר, קינדה, אנחנו הגענו לאושוויץ. עכשיו אני רואה שכל המבוגרים מרימים ידיים, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, כולם צועקים ובוכים ומתפללים כל אחד בשפה שלו, ואני לא יודעת למה, לי לא אמרו, ואני לא יודעת מה קרה, מה קורה פה. ובאותו הרגע נפתחה הדלת. בחוץ היה חושך מוחלט, רבותיי. חושך מוחלט, ובדרך כלל הטרנספורטים הגיעו בלילה. אבל פרוז'קטורים, מכל הכיוונים פרוז'קטורים, וזה סינבר אותנו, לא ראינו שום דבר. ושמענו נביחות של כלבים גדולים, וצעקות של אנשי אס-אס, אלה ראוס, אלה ראוס. כולם החוצה. שנדה, יותר מהר. והתחילו לזרוק אותנו מהקרונות, עם העלות שלהם. ואותי גם תפסו על הגף, הקרון היה די גבוה. תפסו אותי וזרקו אותי החוצה. לא שמתי לב לדם על הברכיים. חיפשתי את הידיים של אמא שלי, ורציתי לשאול אותה אם הגענו לגיהנום. אבל רבותיי, לא יצא לי קול. נכנסתי למצב של הלם, שלא יצא לי קול מהגרון. רציתי לדבר, אבל לא יכולתי. אבל אמא שלי הבינה אותי, תופסת לי את הפנים, ואומרת, גם אני לא יודעת לאן הגענו, אבל פה את חייבת להיות חזקה. פה אנחנו חייבים להיות חזקים. וכבר היינו בחוץ מהקרון כולנו. רק רגע, תסלחו לי. כבר היינו כולנו בחוץ. את הגברים שוב לקחו, החושך בלה את הגברים, ואת הנשים עם הבנות לקחו אותנו להנגר. ועכשיו היה דצמבר, כמו שעכשיו, דצמבר 43. בדצמבר 43 הגעתי לאושוויץ, רבותיי. הייתי בת 12, והיה כזה קור שזה קשה לתאר. ובהנגר הזה מצווים עלינו להתפשט ערומות. איך אפשר להתפשט בכל הזה? איך אפשר להתפשט? היו בנות שסירבו להתפשט. הם קיבלו כאלה מכות שזה קשה לתאר. כמובן שכולם התפשטו ושמו את הבגדים על יד הקיר, ועמדנו פה ערומות רועדות.
ואחרי זמן ממושך של עמידה, נכנס להנגר איש קטן, ותיק באושוויץ, רזה מאוד, עם חליפת פסים אפור וכחול, והעבודה שלו הייתה לגלח אותנו מראש עד רגל. וזה דבר מאוד משפיל לבנות, רבותיי, מאוד משפיל. והקור הזה, היינו צריכים לצאת מהמקום, כל אחת מהשורה יצא על חתיכת בד, והוא מגלח אותנו וחזרנו לשורה. וההרימה של השרות גודלת, ומסתובבת שמה אשת אס ולועגת לנו, רבותיי. לועגת לנו, לא רק שאנחנו לא פחדנו לבכות, היא עוד לועגת ומסתכלת על השרות ואומרת, יופי של שרות יש ליהודים. אנחנו צריכים את השרות שלכם בשביל החיילים שלנו בחזית. אנחנו ממלאים איתם את הכריות ואת השמחות שלהם. ואנחנו לא בכינו. הפסקנו לבכות כי על בכי יש מכות. למדנו לא לבכות, באותו הלילה שהגענו. ושהוציאו אחר כך את השרות החוצה, באה אשת אס אחרת עם קערה קטנה, ולוקחת לנו את הקישוטים שירשו לנו בגטו, ולוקחת לנו בכוח את הקישוטים ושמה את זה בקערה, וגם היא לועגת לנו ואומרת, כל הקישוטים שלכם הולכים למולדת. היטלר צריך את כל הזהבים של היהודים. ככה היא אומרת, ולקחה לנו בכוח את השרשרות. היו בנות שהיא מצאה אותן. והכל זה בעמידת דום כל הלילה. מאז שהגענו עד מחרת בבוקר שכבר נכנס קצת אור לחלון. אחר כך קיבלנו עוד סמרטוטים אחרי נשים שהם כבר עברו את הגהנום, שהם כבר לא בחיים. קיבלנו סמרטוטים של קיץ, לא לחורף. ומי שהייתה גבוהה קיבלה דברים קטנים וצר, שזה יהיה מגוחך, שנראה כמו ליצנים. ומי שהייתה נמוכה קיבלה דברים ארוכים שהיא תיפול על זה, שנהיה כמו ליצנים, רבותיי. ופה קיבלנו מספר של אושוויץ, ומתחת למספר היה משולש צהוב, ועל הגף קיבלנו עם צבע רטוף אדום, עם מכחול עבה, פס מהצוואר באורך כל הגף, פס אדום רטוף. ואוי ואבוי למי שזה נמרח, רבותיי. וכך עמדנו עד הבוקר. לפנות בוקר נכנסה אסירה פוליטית פולניה, גם עם הבגדים, עם הפסים, ועושה לנו את המספרים על הידיים. ואני עומדת אחרי אמא שלי, תמיד, שהיא תסתיר אותי שלא יראו שאני עוד ילדה. אמא קיבלה 71501, אני קיבלתי בסוף 2, ורות אחותי עמדה אחריי, היא קיבלה בסוף 3. ולי זה מאוד כאב, רבותיי, כי זה פשוט כואב. זה כתב עם נקודה אחרי נקודה, עמוק בתוך הבשר, נקודה אחרי נקודה. לקחתי את היד וקיבלתי סטירה גדולה מהפולניה, והיא צועקת עליי, כואב לך? אני אומרת, כן. פה יחבו לך עוד הרבה דברים אחרים, את פה לא בבית הבראה, ככה היא עונה לי. את פה במחנה ריכוז של אושוויץ. כן, אני אומרת. ומחזירה לה את היד והיא גומרת לי את שני המספרים האחרונים.